איזה יפה. אל אלוהים. אני אשוך אותך. שים, שים את זה, מעולה. מעולה. תצטרף. וואו, וואו, וואו. אל אלוהים. אל אלוהים. זה עם כל הנדן. לא, זה מצמרר, מצמרר, מצמרר. שימו, שימו על הסליקה. על הסליקה. As much information as possible from this sword. אפילו נחל יותר רוב לנחילה השנייה ו... כן. Thanks for watching. Stay updated about breaking news and top stories on the NBC News app or follow us on social media.